Jerusalem Medical Bookless Library. בחלק העליון של דף הבית ניתן לבחור שפה, להיכנס לאזור האישי ולהקליד בשדה החיפוש. בגלילה מטה יופיעו אירועים שונים בספרייה, לצד פרסומים חדשים של ספרים, מאמרים וסרטים. מתחת מופיע אזור הספרייה כסביבת לימוד. אפשר להזמין חדר לימוד אישי, זוגי או קבוצתי. החלק התחתון מציג שעות פעילות ואפשרות ליצירת קשר. נחזור למעלה וניכנס למאמר בתחום האלצהיימר. בכניסה לדף מאמר ניתן לראות איפה המאמר התפרסם, מתי וכמה פעמים צוטט. זהו מאמר חדש, ולכן הוא עוד לא מצוטט. ישנה אפשרות גישה למאמר המקורי. נחזור למאמר המעובד. בגלילה מטה מופיעה רשימת החוקרים. בכניסה לדף חוקר מופיעים פרסומים של אותו חוקר לפי שנים, וניתן לעקוב אחריו. נחזור חזרה. בגלילה מטה יופיעו מילות מפתח, קיצורים, והאבסטרקט של המאמר. נגיע למאמר, בצד ימין מופיע הטקסט עצמו, ובצד שמאל, בעמודה דינמית, מופיע הרפרנס לאותו קטע. כשנוריד את התפריט, נוכל לגשת לחלקים שונים במאמר, להוסיף את המאמר לבוקמרקס, bookmarks ל-reading list, או לעשות share, לראות highlights שסימנו, ונוטס שכתבנו. מאחר וזהו הביקור הראשון במאמר, עמודות אלו עדיין ריקות. ניתן להקטין את גודל הטקסט, או להגדיל. ברגע שנגדיל יותר, עמודת הרפרנס תיכנס לתוך המאמר, ותופיע בצורה כזו. ונוכל אף להגדיל יותר את הטקסט. נבחר בגודל מסוים, ונעלה את התפריט. לאורך המאמר מופיעות מילים מודגשות. מילים אלו הן מונחים, איברים או מחלות. בלחיצה עליהן נקבל מידע נוסף. גם התמונות עוברות עיבוד על מנת שיהיו נגישות למשתמש. נגלול למטה. בלחיצה על תמונה תופיע התמונה בגדול עם מידע אודותיה. מכאן קיימת גישה לכל התמונות שבמאמר. ונחזור למאמר. בחלק התחתון נמצא אזור הרפרנסים. ניתן לסדר את הרפרנסים לפי הרצף שלהם במאמר, מהחדש לישן, או מהמצוטט ביותר למצוטט פחות. נחזור לסידור לפי הרצף במאמר ונמשיך לגלול מטה. בחלק התחתון מופיעות תגובות המשתמשים. נחזור חזרה וניכנס למאמר המצוטט ביותר. בדף הציטוטים נוכל לראות מי ציטט את המאמר. נוכל לסנן את המידע לפי רשימה אלסטית, כאשר נבחר את סוג המידע, היכן הוא התפרסם, שנה, מדינה ואוניברסיטה. בגלילה מטה נצפה בתוצאות. ונחזור למאמר. נגלול למטה, וניגש לחלק מסוים במאמר. ברגע שנרצה לחקור טקסט מסוים, נסמן אותו, ונבחר באופציית החיפוש. נגיע לדף חיפוש על פי מילות מפתח. נוסיף מילות מפתח, וכך נצמצם את מספר התוצאות. הגענו לדף התוצאות. דף התוצאות מחולק לעשר התוצאות הפופולריות ביותר, עשר התוצאות החדשות ביותר, תוצאות מספרים, ממאמרים ומסרטים. ניכנס לתוצאות הפופולריות. מתחת לרשימת התוצאות יופיעו חיפושים קשורים וחוקרים רלוונטיים. ניכנס לדף ספר. נוכל להוריד את כל הספר או חלקים ממנו. נבחר להוריד את הספר במלואו. בזמן ההורדה נחזור לדף הבית ונתעדכן באירועים שונים המתרחשים בספרייה. ניכנס לדף תערוכה. מופיעה כותרת התערוכה, דבר האוצרת, אמנים המשתתפים בתערוכה, ועבודות נבחרות. למטה מופיעות תערוכות נוספות המתקיימות בספרייה ותגובות לתערוכה. נחזור לדף הבית וניכנס לאזור האישי. באזור האישי מופיע המידע שהורדנו, חוקרים שבחרנו לעקוב אחריהם, מידע ששמרנו ומידע שסימנו.